כמה שחיכיתי כבר בעצם למה שהוא מגיע ואם אותו אז הסיבה ואלך עוד שבוע בשקל שוב שישי תפס אותי מהלשון בחוץ אחרות שעבור אשר אחת אותי ברוץ עוצרת הכל וזה בא לי מה זה טוב עכשיו עוד לא שלוש בצהריים כבר נפתח לי הרעה נכנסים לאוטו ליד הכל נסתם עולים לירושלים לפגוש את המשפחה. רגע, לפני שנגיד לכם שבת שלום, ג'ו, נגיד לכם כמה דברי אהבה ככה ל... לטוב באב שלנו, ככה כל המועדים הולכים, אז כל מה שאני אגיד לכם, אתם תגידו אמן, שידעו? שתהיו בריאים! אמן! שנהיה שמחים! אמן! שנאהב אחד את השני! אמן! שנקפוץ על הלב! הגענו! שיחות צלנות, שיחות חולים כל המומחים בכל התחומים גדולים, יש גם שירים כמה אוכל אלוהים אבא אומר מתי תהיה דירה אמא אומר עכשיו זה הזמן כן, כמה זה אצלנו, הכל על שולחן קופות ובין זוכים על הספה מפוצצים בחדשות שוב מזהירים על עלייה במחירים תמיד בתוך מסגרת ראש בכל החוק, במילוש ורק למשפחה מסתכלת לי את המור יום שישי הגיע, והוא בא בדיוק בזמן גם שחיכיתי כבר בעצם, למה שהוא מגיע ואם הוא פה אז זה סימן שאנחנו עוד שבוע בשקט יום שישי הגיע, והוא בא בדיוק בזמן גם שחיכיתי כבר בעצם, למה שהוא מגיע ואם הוא פה אז זה סימן שאנחנו עוד שבוע בשקט שתיים, שלושים ושתיים המחיר מקל אצלו צריך לקרוא את הסחורה היא עוד מעט ברדנו שם אתה מלכה לראות שכתב לנקות ולסוגר את החנות ומה מדברו פרנס להפריס אבל יש אותו בכל שעשו לרפריס ישירו בחוץ זה לא לבן שבות בפרנס אופס נקרא לי החוט מכל מכל השעות כמה שחיכיתי כבר בעצם למה שהוא מגיע ואם הוא פה אז זה סימן שירח עוד שבוע בשקט יום שישי הגיע והוא בא בדיוק בזמן כמה שחיכיתי כבר בעצם למה שהוא מגיע ואם הוא פה אז זה סימן שירח עוד שבוע בשקט שבוע הבא. תודה רבה,
הרבה יבוא שיהיה בדמנו ועל כל עם ישראל ועל כל המזרח התיכון ועל כל העולם בכלל, על הפלוגים.